כאן אנחנו זקנים כבר, אנחנו בני 49, ושהיינו בני 7, בדיוק השבוע לפני 42 שנה, מצאו את אלוויס הגדול, איך לומר, מת בשירותים של הבית שלו. זה בהנחה שהוא מת. והוא היה מת מאוד, הוא היה מת מאוד. מפוצץ מ... לא כולם משוכנים שהוא מת. יכול להיות שהוא חי. אם הוא מת, זה היה לפני 42 שנה. אם הוא מת, מצאו אותו בשירותים, יושב, הוא בן 42, קשה לקלוט את זה, כי אנחנו כבר יותר מבוגרים מאלוויס, שהוא היה מלך הרוקנרול, ו... הספקנו לשיר, אבל קצת פחות. קצת פחות, עשינו גם קצת פחות תמלוגים, אבל אולי יש לנו, אתה יודע, יש לנו עוד זמן להגיע אליו. דודי פטימר, שלום. הלאה. זאת אחלה דרך למות, אגב. עונאי, חוקר מוזיקה. מה? אחלה, זה רוק אנד רול למות, אתה יודע, בשירותים. כן, כן. פחות נעים, אתה יודע. אנחנו לא ניכנס לפרטים. אלוויס פרסלי. אפשר לומר, באמת, זה מסוג האייקונים שהם באמת... שלא נס לחם. והם גם גדולים מהאדם עצמו. האלוויס יותר גדול מהאלוויס האישי. המותג, נכון. הוא פשוט שבר את כל המוסכמות בתקופה ההיא. גם משנות ה-50, כשהוא היה הראשון... שהיה אהוד גם על השחורים, גם על הלבנים בימי האפרטייד. יש הרבה מאוד, יש הרבה חקיינים, יש פסטיבלי חיקויים של אלוויס בעולם, ויש את המיתוס שאלוויס בעצם לא מת, הוא חי פה בחולון, הוא נוהג על... לא, אבל באמת... אבל בוא ניתן לך מיתוס מטורף יותר. אלוויס בשנת 76, כשהוא היה כבר שמן וכבר לא זיהו אותו כל כך, הוא הלך לתחרות חקיינים של אלוויס באיזה מועדון לילה, והוא השתתף בתחרות והוא זכה מקום שני. כן. טוב, אז הם מספרים גם על המנגווי בתחרות של המנגווי. זה כאילו יש כמה סיפורי תחרויות. תחרויות, אבל בגדול, בעולם המוזיקה, זה יגדל. 42 שנה הוא חי ו-42 שנה הוא מת. כן. הוא היה בן 84 עכשיו. כן. דודי פטימר, תודה רבה לך. תודה רבה.